שלום אדוני. שלום וברכה. שם, כתובת, מין. איך אתה מסכם את החוויה האולימפית, הפראלימפית עד עכשיו? אולימפיאדה רביעית, לא שלי. אחרי 4 שנים לא פשוטות. נראה פה נפלא. חבר'ה עשו את המקסימום שלהם. יש למה לצפות, יש דור עתיד שצריך גדל. ואנחנו כבר מסתכלים קדימה. שנה הבאה, אליפות עולם. כן. תגיד, אתה נמצא בכפר. אני בכפר עם יחד משאר המשלחת הישראלית. מה קורה שם, תגיד? סדום ועמורה. זה משודר ביוטיוב, גיא. החבר'ה נהנים, מרוכזים במשחקים, מפוקסים, הישגים בהתאם לציפיות. אנחנו עד היום עם 5 מדליות כבר, 2 מכסף, 3 מירד. מצפים לעוד כמה מדליות בימים הקרובים. אתמול מדליית כסף באופניים, מדליה היסטורית ראשונה לישראל בתחום האופניים. נשארו עוד 3 ימים והאווירה היא מאוד מאוד חיובית, מורל גבוה. תגיד, בדברים שאתה רואה בספורט הנכים, שם, כאן, בלונדון, זה משנה לך משהו בחשיבה? משנה המון, משנה הרבה בתפיסה, ואיך אנשים פה רואים את הספורטאים הפראלימפיים. הסיפור של להיות מודל לחיקוי, פה הוא מבוצע הלכה למעשה. אפשר לראות את זה בשלטי החוצות, בפרסומות, בהתייחסות, בילדים שבאים לראות את הספורטאים, בילדים נכים פה שרצים אחרי הספורטאים הפראלימפיים. אנחנו עדיין לא שם, וזה נותן המון נקודות למחשבה מה צריך לעשות בתרבות הספורט אצלנו בארץ כדי באמת להביא את הספורט הפראלימפי למקום שהוא נמצא פה באירופה. אוקיי, ומילה אחרונה לשייטים שחוזרים אכזבה. האכזבה מובנת על המקום, אבל הערכה העמוקה שיש לנו היא על הדרך המופלאה שהם עושים כבר שנים רבות. זה לא טריוויאלי, מי שלא יודע מה זה להיות ספורטאי אולימפי לא מבין את ההקרבה שנדרשת, את המצוינות, את החתירה להצלחה, ולפעמים מצליחים, לפעמים לא. יש לנו בכיס מדליה אולימפית מזהב אחד, יש לנו בכיס אליפויות עולם, סגני אליפויות עולם, אליפויות אירופה. ההצלחה פה אומנם רחוקה ממה שתכננו, אבל זה טבעו של ספורט תחרותי. תודה רבה למר גיא סלומון, עמותת גרים.